לאחרונה קבע היועץ המשפטי לממשלה כי נתין זר, ללא היתר עבודה, לא יוכל להגיש בקשה לרישיון עסק. להחלטה זו יכולות להיות פרשניות שונות, מכיוון שהיתר עבודה ניתן למשך 4 חודשים ויש לחדשו בתום כל תקופה, ואילו רישיון לעסק ניתן למשך שנה. לכאורה, יוכל מי שקיבל רישיון לעסק לאבד את היתר העבודה שלו לאחר 4 חודשים ולהמשיך להפעיל את העסק ברישיון. עיריית תל אביב החליטה לנצל את עמימות ההנחיה ולפרש אותה לחומרה, והחליטה לא לאפשר לאזרחי אריתריה וסודן, בעלי היתר עבודה בישראל, לקבל רישיון עסק. כיום נמצאים בארץ כ-1,000 אזרחי אריתריה המחזיקים באשרות עבודה שהחלטת העירייה נוגעת אליהם באופן ישיר. בוא נגיד שיש הרגשה די מבוססת שאותה סיסמה של אשרת עבודה למשך שנה נועדה לטרפד את ההגשה של הבקשות ולחסום אותם מלפתוח עסקים. יש פה אנשים שמתעסקים רק עם חנות, רק עם מוצרים שהאריתריאים אוהבים, בית מספרות, ברות, מסעדות. אם יסגרו כל הדברים האלה יהיה יותר גרוע. נתנו להם להגיש בקשה, דרשו מהם תנאים, וכל תנאי וכל דרישה עולה הון תועפות, לפעמים זה מגיע גם לעשרות אלפי שקלים, ובסוף, אחרי שהם השקיעו את כל הכספים האלה, כספים שאין להם, והרבה פעמים הם גם לובים אותם מחברים שלהם, אז פתאום אומרים להם סטופ, אתם יכולים לא מקבלים רישיון, ולא רק שאתם לא מקבלים רישיון, אלא גם מגישים נגדם כתבי שום, ופה אני חוזר עוד פעם לאותו מעגל שסוגרים אותם באופן פיזי, מעכבים אותם לפעמים, נותנים להם את המיטלטלים מהמקום, ועושים להם את המוות, הכל כדי לגרום להם לסגור את העסקים ולצאת מהעיר. לאחר צילומי המהדורה, התקבלה תגובת העירייה שבחרה לא להגיב לשאלותינו והשיבה. החל מיום שני בצהריים, התקיימה פעילות אכיפת עסקים בלתי חוקיים בשכונת נווה שאנן ושכונת שפירה. העסקים פועלים ללא רישיון עסק ובניגוד לצווי הסגירה שהוגשו נגדם. עד כה נסגר עסק אחד, הוגשו דוחות בגין אישון במקום אסור ובוצעו פעולות אכיפה נוספות. מועד סגירת העסקים של מבקשי המקלט עוד לא נקבע, אך אין ספק כי המהלך של עיריית תל אביב עתיד להחריף את החיכוך ברחוב התל אביבי ויאלץ את מבקשי המקלט לצרוך שירותים ולהתפרנס במחשכים.